איך משתמשים ברצועות אחיזה, אוקיי? אז קודם כל הדבר הזה נועד לתרגילי משיכה, שבהם האחיזה שלנו יכולה להיות קורא מקביל, כמו חתירות לדוגמה, כמו אפילו מתח, כמו פולי עליון, כמו 1001 דברים שבהם אנחנו צריכים לאחוז במשהו, אוקיי? אז אני אדגים לכם רגע איך זה נראה. בעיקרון זה הרצועות אחיזה שלי, הזמנתי אותם למי פרוטין. אני ממליץ, אחלה של מקום להזמין, מאוד מאוד אמין. ברמת העיקרון הרצועות שלי הם כאלה, אז אני פשוט אתפוס ככה ואז זה יתפס לי חזק על המוט. רוב הרצועות אחיזה הם בעצם מין, נגיד זה נראה ככה, ופשוט מלפפים את זה מסביב למשהו ותופסים. אז אוקיי, שלי נראה ככה, זה עושה את אותו דבר, בסדר? זה אותו ראש של פשוט לאפשר לכם לאחוז מבלי להשתמש באמת באחיזה, אוקיי? אז אני אדגים לכם עם הרצועות שלי איך עושים את זה. זה לא משנה איזה רצועות יש לכם, זה תופס בדיוק על אותו ראש, פשוט אולי השימוש קצת שונה, אבל האפקט הוא אותו אפקט בדיוק, אוקיי? אז ככה אני שם את זה. וזהו, עכשיו הרצועות עליי, אני יכול לגשת כאן לתרגיל הגב לדוגמה, ואני אדגים לכם שנייה עם יד ימין בלבד, אני אפילו אדגים עם שתי ידיים, ממש אני בא, תופס אותם, מסתדר, וברגע שאני מרגיש שזה תופס טוב מאוד את המוט, ושהאחיזה שלי נעולה, אני יכול לבוא ופשוט לעשות חתירה. אוקיי? אז ככה זה נראה, תנו בראש חברים.